בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אני רוצה לתת לכם הצצה לחיים, חיים מופלאים של אדם פשוט שכל מי שתדבר איתו ותשאל אותו על אותו אדם ברחוב או בבית כנסת או בקהילה לא נראה משהו מיוחד, אבל אני משוכנע וסמוך ובטוח שמקומו במחיצת הצדיקים הגדולים ביותר. ולמה? מה הגדולה שלו? יש אחד הקשיים הגדולים שיש ביותר לאדם, הקשיים הכי גדולים שיש לאדם זה קושי שמוליד קושי. בעצם זה שני קשיים שנולדים האחד מן השני. הקושי הראשון הוא לפרגן לאחר, לפרגן, לא לפרגן להגיד וואלה כל הכבוד לך אתה, אלא לפרגן בקטע של עשייה, נתינה, בוא נקרא לזה או פיזית או פיננסית, לתת ממש כסף. זה קושי אחד שיש לנו. אנחנו מאוד רכושניים כלפי נקרא לזה הזמן שלנו, כלפי הממון שלנו, כלפי העמל שלנו. שאני אעבוד ומישהו אחר ייהנה מזה, קשה לנו. כתולדה מזה מגיע קושי נוסף שהוא קושי כביכול לא קשור, אבל הוא קושי מאוד קשור. הקושי השני הוא הקושי לראות את העולם באור חיובי. כל תקלה שצצה לנו אנחנו ישר ניגשים להאשים, להתלונן, לבכות. קשה לנו לראות את הדברים הטובים כשהם קורים, קל לנו לראות את הדברים הלא טובים כשהם קורים וגם להתלונן עליהם. יש משל שחז"ל מספרים, משל לאדם שהוא ואשתו החליטו לגדל ילד בבית, אין להם ילדים. הלכו לבית היתומים, לקחו ילד בן חודשיים, הכניסו אותו לביתם והתחילו להאכיל ולהשקות אותו, לתת לו את כל מבוקשו וצרכיו, לשלוח אותו למי שצריך כדי שילמד כל מה שצריך. כל העניינים כולם עלינו, אנחנו זה הבן שלנו, אתה הבן שלנו. אותו ילד ידע שהוא מאומץ ובליבו הכיר טובה על כך, הכל בסדר, תודה רבה על מה שאתם עושים בשבילי. וכשהגיע לגיל העשרה נהיה בחור, ההורים הללו רוצים עוד ילד אבל אין להם ילדים, חשוכי בנים. מי שיודע מה זה חשוכי בנים זה פחד פחדים, קשה מאוד. והם החליטו לאמץ עוד ילד, אבל את הילד הזה אם אפשר להגיד כאן אורות, את הילד הזה שהם גידלו, הם גידלו את הילד הזה מגיל 10. ילד שגדל בבית יתומים, אכל ארוחות דלוחות, לא הוציאו אותו מעולם לטיול. בית יתומים, מה טיול עכשיו? אפשר להנמיך טיפה. בית יתומים, מה טיול? תגיד תודה שאנחנו באים לך לאכול בכלל. וגם האוכל, כן, מכירים את האוכל הזה של הבית כלא ששמים לך זה, זורקים לך את זה לצלחת כזה, שומעים את ה... בקיצור, לא משהו שאפשר לספר עליו לחבר'ה. וכאשר אותו ילד מגיע לבית של ההורים החדשים, קונים לו בגדים יקרים, נותנים לו מעדני עולם, באמת פינקו אותו כמו שצריך, והוא כל הזמן מסתובב בתחושה תודה רבה, מודה על כל דבר ודבר שנותנים לו ועושים לו. וזה בולט, ילד אחד אוכל ולא אומר תודה כל שנייה, וילד אחד וואו כל שנייה אומר תודה והוא מתרגש ואף על זה. בלילה לאחר כמה ימים הגברת פונה לגבר ואומרת לו, אדוני היקר, משהו פה לא מסתדר לי. הילד הזה שאנחנו דואגים לו 15 שנה, אוכל, שותה, מקבל כל מה שצריך 15 שנה, מבחינתו הכל בסדר. ואותו אחד שרק שבוע אנחנו מאכילים ומשקים אותו, עוד לא הספקנו באמת לפנק אותו, לא מספיק להודות ולהלל. מה זה? איך זה? איפה הפרופורציות? אמר לנו, מה נראה לך? הילד הזה גידלנו אותו מגיל חודשיים, הוא לא יודע מה זה סבל וכאב, הוא לא יודע מה זה מחסור. הילד הזה החדש שהכנסנו לבית, הוא גדל במחסור, הוא גדל בתנאים מינימליים,
והבאנו אותו אלינו הבית, והבאנו אותו בעצם מעבדות לחירות, הוצאנו אותו בעצם למצב שהוא לא רגיל אליו, ואנחנו רק מפנקים אותו. אז הוא מודה כי הוא מרגיש, כי הוא מבין. אותו אחד שמודה כי הוא מרגיש ומבין, ואותו אחד שלא מודה כי הוא מרגיש, הוא לא מרגיש, הוא מבחינתו הכל רגיל. מה ההבדל בין שניהם בכל ביס וביס שהוא שם באוכל? מה ההבדל בין שניהם כשהוא מסתובב בחוץ עם הבגדים החדשים שקנו לו? הבדל שמיים וארץ. אותו ילד שיצא מאפלה לאורה מרגיש כל רגע את השמחה הזאת, וואו איזה כיף לי, טוב לי, יש לי, מביאים לי. ואותו אחד שלא הרגיש חוסר, מבחינתו הכל רגיל, מה בסדר, אז יש לי בגדים, אז מה קרה, מי ישמע? הסוד הגדול ביותר להצליח בשני הדברים שדיברנו עליהם קודם, גם ביכולת ליהנות מכל דבר בעולם הזה, לשמוח במה שיש לנו, וגם היכולת להעניק ולתת לאחרים, להיות בעל חסד גם בממוננו וגם בגופנו, תלויה באותה הנקודה. האם אני מקבל את מה שהקדוש ברוך הוא מביא לי כמובן מאליו, או שאני מבין שהקדוש ברוך הוא מיטיב איתי, הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע מחיה אותי, זן אותי, מפרנס אותי, מחלקל אותי, ולכן א', אני צריך לשמוח ולהודות כל רגע ורגע על מה שיש ולא להסתכל על מה שאין, וגם אם חס וחלילה יש משהו שנראה לא טוב שעובר עליי, אני צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה זאת כי זה בדיוק התפקיד שבו הוא בוחן אותי כרגע. אם האלוקים עשה לי את הפעולה הזו ואני כרגע נמצא כביכול במצב לא טוב ביחס למה שהיה קודם, זה המצב שהאלוקים רוצה אותי בו כרגע וכך הוא בוחן אותי. פה אני נמדד איך אני מתנהג כבן של הקדוש ברוך הוא. האם אני מקבל את הקושי ופועל איתו, תכף נראה גם מה הפעולה שאני אמור לפעול איתו, או שאני מתלונן, למה ככה, למה אני פה, למה אני שם. כאשר אני אבין ואפנים שמה שהאלוקים נתן לי זה הדבר הטוב ביותר עבורי, אבל מעבר לזו אני אכיר בטובה שהשם נותן לי, תודה השם על כל השפע הזה שאני עכשיו יכול לשבת פה ולאכול כי אני בריא, אוכל טעים כי נתנו לי והביאו לי, תודה רבה למי שהביא לי, תודה להשם ששלח אותו שהביא לי את זה, ואני יכול לדבר ולמסור שיעור תורה ואתם יכולים לזכות ולשמוע שיעור תורה, לא מובן מאליו. יש אנשים שטרדת העולם והחיים לא מאפשרים להם את זה, הם עכשיו בריצות מבועלות בטירוף הדעת והם לא מסוגלים לשבת. תודה אלוקים על הדבר הזה, כל דבר ודבר להודות להשם. כאשר אנחנו נזכה להגיע למציאות הזו, מה שיש לי יהפוך להיות כלי שרת, כי בעצם אם השם נתן לי את זה הוא מצפה ממני משהו, הוא רוצה שאני אעבוד אותו במה שקיבלתי, אז יהיה לי קל להיטיב ולתת לאחרים מהטוב שהשם נתן לי. אז אם השם נתן לי יישוב הדעת ויכולת לעזור לאחרים כי אני בסבבה שלי ובפנן שלי וטוב לי וכיף לי, אז אני אשתמש בזה ואני אהיטיב לאחרים, כי אני יודע שזה מתנה מהשם ואני צריך להיטיב כשם שהשם ייטיב איתי. אם אני אבין שהכסף שיש לי והיכולת הכלכלית שיש לי היא מתנה משמיים, יהיה לי קל להיטיב לאחרים, לתת להם, כי זה דבר גורר דבר. ברגע שאני מבין את הטוב הגדול שיש לי, אני גם מבין מה המשמעות שלו. היסוד הגדול ביותר שצריך להוביל אותנו זה כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, שם התפקיד שלנו, ואם השם מיטיב לנו, התפקיד שלנו להשתמש בטוב הזה. איך אפשר להשתמש בטוב הזה להיטיב? אגב, כאשר אני משתמש בטוב הזה שאני מקבל להיטיב, נהיה מעגל, סירקולציה. מה הסירקולציה? מצד אחד אני מבין תודה רבה לקדוש ברוך הוא שנותן לי, מצד שני עצם הנתינה לאחר מולידה בשמחת חיים על כך שאני מסוגל ויכול לתת לאחר תחושת סיפוק נפלאה, תחושת מיצוי, תחושה שמה שאני עושה הוא טוב, תחושה שאני נזקק וצריכים אותי פה בעולם הזה, והתחושה הזו מולידה עוד שמחה, ואז עוד יותר קל וטוב לי להבין ולהפנים את הטוב שהשם נותן. מעגל. כאשר אני מקבל ונותן, אני בעצם כל הזמן נמצא במעגל של שמחה.
בתנאי שאני מבין את מה שאני עושה. יש כאלה שגדלו על זה, גדלו בבית, רגילים לתת, רואים שנותנים, אז זה גם נותנים, בסדר, זה חלק מהמלומדה, מהתהליך. מי שעושה את זה כך, עושה מעשה נפלא, אבל לא בטוח שיהיה לו טוב בחיים, כי הוא לא מבין מה הוא עושה. מי שמבין שהטוב שאני מקבל נועד כדי להיטיב, כי האלוקים, מה הוא רחומה, פתח רחומה, הוא חנונה, פתח חנונה, האלוקים מצפה ממך שתהיה, תתהלך במילותיו, וזה התפקיד שלך בעולם. ככל שאני אשלים את המעגל הזה, כך יהיה לי טוב יותר. סבא שלי היה יהודי מאוד צדיק, עכשיו זה יום פקודת שנתו, יהודי צדיק מאוד, שכמות מעשי החסד שהוא היה עושה בלתי נתפסים, הכל במעטפות בשקט בצד, זה נוטל, לזה נוטל. היית שומע אחרי הפטירה שלו כל מיני כאלה אנשים נזקקים שמספרים כמה הוא עזר להם, כל מיני שלוחים שמספרים כמה פעמים הוא שלח אותם, תן לזה, תביא לזה, תעניק לזה, הכל בשקט מוחלט. במקביל הוא היה אדם שמח ביותר, שלא משנה מה קורה לו, החיים טובים, זה מה שהיה אומר. היית באלף סבא, מה שלומך? החיים טובים. הבן אדם עם כאבי שיניים, כאבי רגליים, לא יודע מה, כל שנייה הרופא מגיע לפה, החיים טובים. איך? מאיפה האופטימיות הזאת? ראיית הטוב נובעת מתוך אמונה ברורה, מתוך הכרה שמה שבורא עולם נותן לי, תודה רבה, זה הטוב ביותר שיכול להיות. איך אומר המשורר? אין לנו זכות בכלל להתלונן. אין לנו זכות, מה אתה מתלונן? אתה יודע מה התיקון שלך? אתה יודע מה אתה אמור לעבור כדי לתקן את עצמך? אין לנו מושגים. אנחנו צריכים פשוט להודות כל הזמן על כל דבר טוב שקורה לנו, ולהבין שכל דבר שנראה לנו שהוא לא טוב, מקורו ומשמעותו, פה אני בוחן אותך. פה אני רוצה לראות איך אתה מתנהל, איך אתה מתנהג. האם אתה עדיין חי באמונה? מה זה אמונה? מה זה המילה הזאת בכלל אמונה? מאיפה היא מגיעה? אמונה זה תחזוקה, לתחזק דבר, איך אני יודע? והיא אומנת עד הסף. לראות היאמנו דבריהם. מה זה היאמנו דבריהם? האם הם יתגשמו, יתקיימו, יתוחזקו, נקרא לזה ככה. אמונה פירושו של דבר להפעיל משהו. מה אני מפעיל באמונה? באמונה אני מפעיל כוח עליון שמשפיע עלינו כל הזמן, ואם חס ושלום אני לא מאמין, אני מבטל את הכוח הזה, ואז אני עושה, עובד, יוצר, משהו לא זז, לא מתקדם. למה? צריך להבין, כל העולם הזה ניזון, חי ומתקיים במאמרו יתברך, הכל ממנו, אין צייר כאלוקינו. על הקדוש ברוך הוא צייר לנו עולם, כאילו אנחנו עושים, עובדים, מותחים, מה עשיתי, מה הצלחתי, אתה לא יודע אתה יודע איזה כוחות, איזה יכולות יש לי. אנשים עפים על עצמם, אני חבל לך על הזמן, אני אלוף, והם לא מבינים שהכל בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו כמו הוא בעל חוט, מחזיק אותנו כל שנייה ושנייה. כל עשב יש לו מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. קל וחומר האדם מדבר, חי, נושם, פועל. מה זה פועל? אם היינו יודעים מה היכולות שלנו וכמה אנחנו פועלים בעולמות העליונים על כל דבר קטן שאנחנו עושים, פחד פחדים. דבר טוב שאנחנו עושים, מה המשמעות שלו, ודבר לא טוב שאנחנו עושים, כמה אנחנו מקלקלים ועושים. ברגע שאנחנו מאמינים, מבינים שהכל מאיתו יתברך, אנחנו מתחזקים, יוצרים, זה אמונה. לעשות, ליצור, איך אני יוצר? בכוח האמונה, בכוח המחשבה הטובה שאני חושב שהדבר יצליח, הקדוש ברוך הוא נותן לי סייעתא דשמיא שזה יצליח. לכן אומרים מחשבות טובות, מחשבה יוצרת מציאות. מה זה? פשוט, כשאתה מאמין שהכל מאיתו יתברך והכל יהיה לטובה, הכל יהיה לטובה. יותר מזה, רבי נחמן מברסלב אומר בתורה רפ"ב, שאם אדם מסתכל על רשע גמור, בעין טובה, מאמין בו שהוא יצליח, מאמין בו שהוא יהיה טוב, מאמין בו שהוא בעזרת השם יצא מהבלבולים, הוא יקבל כוחות לצאת מהבלבולים. הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוחות הללו, כי נקודה טובה יוצרת, ראייה טובה יוצרת מציאות. לכן הוא אומר, כתוב בפסוק עוד מעט, והתבוננת על מקומו ואיננו, על רשע כתוב שהתבוננת על מקומו ואיננו. מה פירוש שהתבוננת על מקומו ואיננו? אם אתה מתבונן על מקומו, על הנקודה הטובה שכן יש בו ואיננו, הרשע שלו נעלם. צריך להסתכל על זה, לפתח את זה, מה כן טוב? קל וחומר בן בנו של קל וחומר על עצמנו, עלינו. אם נסתכל על הנקודה הטובה שבנו, כמה אנחנו יכולים לפתח את עצמנו, לא נסתכל חס ושלום כמה לא טוב,
כמה רע, כמה גרוע, כמה אנשים כאלה מסכנים, מסכנים. ולא פלא, מתחבר לי הכל. סבא שלי כשבאתי אליו עם אשתי, לאחר שהתארסנו, היינו אמורים להגיע, ובאותו יום שהיינו אמורים להגיע, סבתא רבא שלי נפטרה. היא הייתה זקנה קשישה בת קרוב ל100 שהיו ממש כוחותיה במותנה, גיל מאוד מאוד מבוגר. בגיל 90 פלוס היא הייתה יכולה ללכת כאחד האדם, הייתה צריך אפילו להתאמץ ללכת בקצב שלה לפעמים. באמת, משהו. ואשתי לא זכתה להגיע באותו יום שהיינו אמורים להגיע, היא נפטרה, אז לא באנו, מתי? באנו אחרי הרוסים. משפט ראשון שסבא שלי, זיכרונו לברכה, אומר לי אשתי ולי, שהוא רואה אותה, מה הוא אומר לה? א' ב' ג' ד'. ברוכים הבאים. ואז אני שואל אותו, סבא, מה זה א' ב' ג' ד'? אז הוא אומר לי, אמונה, ברכה. גנבה, דלות. מה הפירוש? אם אתם תהיו ביניכם באמונה, הכל יהיה בישרות, הכל יהיה באמונה, מאמינים אחד בשני ולא חס ושלום מסתירים האחד מהשני. אמונה זו אומר שאתה גם כן מחזק, מתחזק, אמרנו אמונה לזה, ליצור, לפעול. אתה אומר, מחמיא, נותן, לא אוכל ואומר כאילו וואלה באמת היה טעים אבל בלב אתה אומר מה היא יודעת שאני מעריך את האוכל שלה? לא, היא לא יודעת, תגיד לה תודה רבה. בעלה חזר מהכולל, אוי יופי נזכרת לבוא באמת, הסתדרתי, היה קשה ללמוד עם הילדים. בעלי היקר, כל הכבוד לך שישבת ללמוד כל היום תורה, אני יודעת שזה לא פשוט. ככל שביניהם, בין בני הזוג יהיה מחמאות כמה שיותר, ככה הקשר יהיה תוחזק יותר, האמונה תגדל. אמונה, ברכה. כשמאמינים אחד בשני ועוזרים אחד לשני יש ברכה. אבל חס ושלום גניבת דעת, דלות. כשהאחד בודק את השני, מחביא מהשני, מעלים מהשני, לא מפרגן לשני, גונב ממנו את מה שמגיע לו, את התודה, את ההכרת תודה הבסיסית, דלות. אין ברכה בדבר כזה. זה המשפט הראשון שהוא אמר לי. זה משפט שמלווה אותי ומלווה בחורים שמגיעים אליי לפני שמתחתנים. איפה דוד? זוכר? דוד הגיע עם ארוסתו אליי להנחיה. משפט בין הראשונים שאמרתי לו זה את זה. מורשת שסבא שלי הנחיל לנו ואני זוכה להנחיל אותה הלאה. היהודי הזה חי חיים פשוטים, אבל כל חייו היו חסד. היה לו בית כנסת מאחורי הבית שכל הזמן הוא היה משקיע ומעריב. בבוקר מוקדם הולך, בודק, הכל בסדר, יושב, מתפלל, מקבל את כל המתפללים. בערב, כל הזמן הבית כנסת סביב החיים שלו. המתן בסתר, החיוך, הארת פנים. הגעתי אליו לבית חולים, סובל, לא טוב לו. סבא, מה נשמע? חיים טובים. איך אתה יכול? רק מי שיודע בבירור מה שהאלוקים נותן לי זה טוב גמור, אין דבר רע יוצא מהקדוש ברוך הוא. אני לא מבין את זה, בסדר, כי אני אדם והוא אלוקים, ואם הייתי אלוקים הייתי יכול להבין, אבל אני לא אלוקים, אני אדם עם שכל כזה קטן ומוגבל בתוך קופסה, ולכן אני לא יכול להבין את אלוקים. אבל מה אני כן יודע? שהאלוקים הוא טוב ומטיב לכל, ואני אומר את זה כל הזמן בתפילה. ואם אני אומר את זה בכל תפילה, בכל ברכה, אז ודאי שאני גם צריך להאמין במה שאני אומר. כן, מכירים את האלה, ונפשי כעפר לכל תהיה, מתפללים בכוונה, ונפשי כעפר לכל תהיה. סיימו 18, רואים משהו, זוז. מה זוז? מה קרה? מה אתה מתנפח עליו? לפני שאני אמרת ונפשי כעפר לכל, שהוא יעפר, מה אני? תכוון מה שאתה מדבר, שים לב מה אתה אומר. אתה אומר מילים, תתכוון אליהם. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל, זה כפשוטו. לא תמיד זוכים לראות את זה. לא תמיד, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם נמצא השם יתברך. הכל מאיתו יתברך והכל טוב. אלא מה? היכולת שלנו להבין שמה שהקדוש ברוך הוא כרגע עושה לנו, שם אנחנו נמדדים, זה הסוד. איך אמרתי בשיעור שעבר? והיא יוסף, והאיש מצליח. מה זה והאיש מצליח? איפה זה היה? בכלא, בבור. מה, אתה נורמלי? תן לו לגדול, להיות מלך, ואז תספר לי שהוא איש מצליח. למה בבור? למה בכלא? כי הוא תפקד בכלא כפי שהקדוש ברוך הוא ציפה ממנו לתפקד. הוא ראה את האחרים, הוא שם לב לצער שלהם. בכלא מי רואה צער? כולם שם מצוברחים, כולם שם במצב רוח לא טוב.
אם אתה מצליח לראות מישהו שבתוך הכלא נמצא היום במוד לא טוב, זה אומר שאתה בעניין, אתה יודע לראות אנשים, העין שלך טובה, העין שלך פקוחה, איש מצליח, אתה מצליח, נקודה, שם נקודת ההצלחה, לראות את האחר, לראות את האחר, להעניק לאחר, זו ההצלחה הגדולה ביותר, כי אם אתה מסוגל להעניק לאחרים, אתה בעצמך מלא ושלם, זה הסוד של החיים. מי שרוצה לזכות לחיים טובים ומאושרים צריך להבין, זה מעגל, להבין שהקדוש ברוך הוא מיטיב איתי, לראות את הטוב הזה ולהיטיב לאחרים כמה שיותר, כי אם השם מיטיב איתי הוא מצפה ממני להיטיב לאחרים. ברגע שאני אשלים את הסירקולציה, את המעגל הזה, ואני אספר לכם סיפור. היה אדמו"ר מצאנז קלויזנבורג, היה בשואה, היה לו ממלכה של תורה וממלכה בבית שלו, היה לו אישה ו11 ילדים, כולם נספו בשואה. כל עולם התורה שהוא הקים שם בצאנז קלה, נאבד, נעלם, הכל נהיה אפר. אדם נורמלי מן השורה שמאבד אישה, 11 ילדים ואת כל החיים שלו, משתגע. איך אפשר ככה? או שהוא נכנס לדיכאון פנימי כזה, נכנס בתוך עצמו. יש הרבה ניצולי שואה, היה לנו שכנה ניצולת שואה, הייתה מאוד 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 סקפטית, כבר לא מאמינה בכלום, היה לה הכל בחיים והכל נאבד לה ברגע, מי הערב שזה לא יקרה עוד פעם? פחד פחדים, היא לא יכלה לראות גז, לא היה לה גז בבית, וזה לא כמו שיש אינדוקציה. כאשר אותו האדמו"ר מצאנז קלויזנבורג הגיע לארץ ישראל, הוא התחתן שוב, נולדו לו 7 ילדים, הקים את בית חולים לניאדו, בית חולים לניאדו שלו, הקים את קריית צאנז, ייסד אין ספור ישיבות והיה שותף בכיר באין ספור מפעלי חסד. פחד פחדים, איך? מאיפה הכוחות? אמונה, אני יודע שמה שהשם עושה זה טוב והוא בוחן אותי האם אני ממשיך הלאה או שאני מתייאש, ואם אני מתייאש סימן שלא עשיתי את הפעולה שהקדוש ברוך הוא ציפה ממני לעשות, פספסתי, אכלתי אותה. היסוד הזה של לראות טוב מעניק טוב, החיים נהיים טובים באמת. אתה יכול להיות זקן שכואב לך ויש לך רופא שמבקר אותך 2 בשבוע ולא יכול לעזור לך כי אתה כבר הזקנה גורמת לדברים הללו. היה אומר לי סבא שלי מחזירים ציוד. איך אתה מרגיש סבא? מחזירים ציוד. מה אתה חושב, הרגל הזאת צריכה ללכת 100 שנה? לאט לאט, מודיעה לי, הגיע הזמן, לאט לאט, מהבהבת, מאותתת, תתכונן. איך? בן אדם אחר יכול לספר לך את אותו סיפור בבאסה. הרי מה זה, מחזירים ציוד, איזה באסה, עכשיו הרגל מתחילה, עכשיו היה תמונה, נקילים קומט, לא שווה כלום. מכירים את זה? לא, רואה את זה באור חיובי, תודה השם שאתה נותן לי ככה לאט לאט, בפנן, לא בום, נגמר. פחד פחדים. החיים טובים טובים. איך? ראייה נכונה. והראייה הנכונה הזו, אם היא גם גורמת לנו להיטיב לאחרים, מושלם. זה הופך אותך לאדם שלם, לאדם שטוב לו ולא מפסיק להיות טוב לו, כי זה כל הזמן גדל וגדל. המעגליות הזאת, המחזוריות הזאת, שטוב לי ואני מעניק, היא בעצם מפצה אחד על השני, היא בעצם גורמת שהכל יהיה ביחד, שהכל יהיה בהרמוניה מושלמת. אני אסיים בסיפור קטן. מה זה נקרא, אני רק, זה הדברים שאני אומר, נעילוי נשמת כמובן, הכל נשמת ישי, הצדיק שלנו בן ברוך ושרה, אבל גם היום יום פקודת שנתו של סבא שלי, ואני רוצה לומר דבר קטן לזכרו, לעילוי נשמתו, תקשיבו טוב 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 טוב, יש לי הסרטה של זה. באתי לבקר אותו יום לפני שהוא נפטר. סבא, מה שלומך? בקושי מדבר, לא מגיב. סבא, איך אתה מרגיש? העוזרת לידי גם כן נסה לדובר אותו, הוא כבר היה במצב שכבר לא יכול לדבר. לא מגיב. מגיב, אבל אתה לא מבין כלום, הוא לא איתנו. ישבתי לומר פרקי תהילים לידו בתימנית, אבל מה, אני גדלתי בבני ברק, התימנית שלי קצת לוקה בחסר, אז אמרתי בתהילים במקום השם סילחו על יד ימינךו, אמרתי השם סילחו על יד ימינךו, סילחו סילחו, מה קרה? שוונה, במקום שוונה, שוונה. טוב?
ואני אומר בשקט, שם סילחו על יד ימינך, או פתאום סבא שלי, תקשיבו לי טוב, הבן אדם לא דיבר, לא תקשר, לא כלום, הוא לא איתנו, הוא כבר עוד מעט מחזיר נשבתו ליוצרה. סילחו, סילחו, מה זה? איך אתה אומר סילחו? איך זה קורה? גם במצב הזה הם מעילים. חס ושלום, אתה מסתכל על זה כמרים, אתה יודע איך אני מסתכל על זה? שיוויתי השם לנגדי תמיד, להיות מחובר. ואם מישהו אומר פסוק שלא כראוי זה בדם בעצמות, מחובר לקדוש ברוך הוא בחמצן, פחד פחדים, פחד פחדים. הפסוק צריך להיאמר כתקנו, להיות מחובר לקדוש ברוך הוא בחמצן. אין דבר כזה נתק, זכות עצומה. יש אנשים זקנים בגיל כזה, הדבר היחיד שהם מוציאים מהפה זה רק רטינות ושום דבר לא מתלונן, הכל טובה, הכל טוב, הכל טוב, החיים טובים טובים. חבר'ה, תיקחו את המשפט הזה איתכם, החיים יפים, החיים טובים, תלוי בנו איך אנחנו מסתכלים על הדברים. האם אנחנו מסתכלים על הדברים כי דפקו אותי, אכלו אותי, שתו לי, גנבו אותי, לא יודע, עשו לי מה, הכל דפוק אצלי, או מה אתה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני כרגע, מה התפקיד שלי, ולא מה אתה רוצה ממני, מה אתה רוצה ממני, לא, איך אני מגשים את עצמי עכשיו, איך אני במצב הנתון הזה יכול להיטיב לזולת. מי שהמבט שלו כל הזמן על חברה, על סביבה, על איך אני מיטיב לזולת, איך אני עושה עולם טוב יותר, איך אני גורם לחברה שאני נמצא בה להיות טובה יותר, כל מצב שהוא יהיה בו, גם הגרוע ביותר, הופך להיות מנוף לעבודת השם יתברך. כי הוא לומד מהמצב שהוא נמצא בו, איך אני כך במקרה שלי, במציאות שלי יכול להיטיב. ורבי יוחנן מלמד אותנו, 10 בנים נהרגו לו, 10 בנים, שן קטנה יש לו בכיס, מחלוקת אם זה עצם פחות משעורה כדי לא לטמא, או שן בכיס שלו, והוא מסתובב בין בתי האבלים ואומר, מה אתה בוכה? מה אתה בצער? זה העצם של הילד העשירי שקברתי, ואני עדיין רבי יוחנן, ואני עדיין מוסר שיעורים כל היום, ואני עדיין מרביץ תורה ברבים ויש לי אין ספור תלמידים, לא עצרתי, ממשיך קדימה. למה? כי האלוקים בחן אותי בזה. הוא לקח את המצב הכי קיצוני שיכול להיות שלהם 10 ילדים נהרגו לו, ועם זה הוא מנחם אנשים. יש לי שליחות בעולם לנחם אבלים במצב שהגעתי אליו, להסתכל מה השם רוצה ממני במציאות שאני נמצא בה, במצב שאני נמצא בו, ואז בעזרת השם אני באמת אזכה שיהיה לי חיים טובים טובים. אני מברך אתכם שלכולנו בעזרת השם יהיה חיים טובים טובים, חיים של טובה וברכה, חיים של הסתכלות נכונה, חיים שנזכה להיטיב עם הבריות ולהרגיש עם זה טוב. תזכו וימצאו. הצל שלו הולך, בואה, חידוש יפה. אומר הרב פה, השם סילחו על יד ימינך, יכול להיות שזה מה שהנשמה שלו התעוררה, בגלל שהצל, שאדם נפטר, הצל שלו נעלם ממנו. השם סילחה על יד ימינך, בעצם הצל מוליך אותו כל הזמן. עכשיו זה בתקופת הפטירה, זה הדיון על הצל שלו, זה מה שבער בו, חידוש יפה מאוד. יישר כוח, חזק וברוך.